מתכוונת להתנצל, יש לי דם על הלשון, לא מתכוונת להסתתר. אני יפה, אני טיפשה, פרובוקטיבית במידה הנכונה. תהיו בטוחים שאני יודעת בדיוק מה אני עושה. אז תתחילו לדאוג ואל תיתו במי שעומד מולכם בגלל שתי הגומות שיש לי. קחו שנייה, תנו לי קצת קרדיט, עכשיו כולם רוצים אותי, אולי אמחה גם את אקזיט. והצנזורה מתחילה ושוב בלבל מהימים שלא הושמע בגלגלץ. אתם מוזמנים להשמיע את רוני במקום אריזה יפה שבתוכה חיפוי זול של הכל. אני לא היא, אני נראית לכם כאילו ואני בובת חוטים. תתמחרו אותי כבר מעכשיו כהפרובוקטיבית התורנית, כי יש לי פה גדול ולא אסגור אותו. יש פה מתח באוויר, האנשים בהלם, אני אומרת את שלי, אתם רוצים אחרת. אתם חושבים שאני יפה? פיגורה מדברת. לא תסתמו לי את הפה, לא תעלפו את הסרט. יו, היום זה אין להיות באין, מגניב להיות ברדיו גם כשאתם ראפרים גרועים. לא משנה הטקסט, אתם רוצים לעשות להיט? תכניסו זה מוואל לשיר, או שפשוט תביאו זה זמר מזרחי. אז האמת שאף אחד לא מתקרב פה לרמה שלי. היפ-אפ זה קצת יותר מבטלים, תשימו לב איך כל הראפרים מקבלים פה קאברים. מתי ראיתם ראפרית על איזה מגזין? מעדיפים שאני יפה וסתם לשתוק בזמן שאתם תדמיינו אותי יורדת לבנות. סקס סוחר תמיד בחר תמיד למכור, לא מרימה תחת צעיק גם לא בשביל חוזה באליקון. עד היום לא הייתי מוכשרת מספיק בשביל להוציא דיסק, בשביל להראות לכולם מאיפה הדג משתין והוא משתין. אני מוכשרת יותר מהרוב, חזקה יותר מהרוב. יו, תתכוננו למהומות. שאתם רוצים עליי, ותדעו את כל הדברים שאתם חושבים שאתם יודעים עליי. כולם יודעים אותם שטויות, כי כבר בתיכון חיי היו כמו מדור רכילויות. אני יצאתי עם זאת, הקלטתי בניו יורק, פלרטוטים עם המורה לאומנות כל היום. כולם עטרו חיוכים ובו זמנית הם גם עטרו מסכות, בלב הם חידדו חרבות. דברים היו שונים קצת בעבר, הייתי מתרבט מאחורי צבעים שהם לא אני, מהפחד שלא יאהבו אותי, שלא יקבלו אותי. עכשיו אני מבינה שזה מעולם לא הפריע לי, לא כמו אחרות, סטייליסטיות שמאלניות, תלביביות מתגנדרות, פמיניסטיות מהפכניות. שומרת אמונים רק לעצמי, למיקרופון שלי, ללירי